בוקר טוב. היום בהדרכה של אוטודסק אקאונט אני אסביר את נושא המשתמש. תחשבו שאתר אוטודסק אקאונט הוא כמו חשבון בנק. הוא מכיל את כל המידע, מידע רגיש, חוזה או חוזים, מספרים סידורים ועוד, ואוטודסק מאפשר למנהל החוזה, לקונטקט מנג'ר, להוסיף רכז ומשתמש כך שהם ייהנו מהשירותים של החוזה, אבל המידע הרגיש לא נחשף בפניהם בכלל. בואו נראה מה אנחנו הולכים ללמוד היום. נסביר מה זה מנהל חוזה, רכז ומשתמש. נסביר איך ממשק הפורטל משתנה בין מנהל, רכז ומשתמש. אנחנו נוסיף משתמש ונסיר משתמש מתוך האתר אוטודסק אקאונט. אנחנו נוסיף רכז ונסיר רכז מתוך האתר עצמו. ולבסוף, איך אנחנו מגדירים הכשרות לאותו משתמש שאנחנו מוסיפים אותו באתר אוטודסק אקאונט. טוב, אז בואו נתחיל. כדבר ראשון, בואו נסביר מה זה מנהל חוזה. מנהל חוזה, הקונטקט מנג'ר, יש לו הרשאות, כגון להוסיף משתמש, להגדיר למשתמש הרשאות, יש לו אפשרות לראות מספר חוזה, מספרים סידורים שבתוך החוזה, להזמין מדיה, רישיון ביתי, לבקש בקשות מאוטודסק כגון מספר סידורי לגרסה ישנה ועוד דברים. רכז, קורדינטור, יש לו הרשאות מוגבלות, אבל הכי קרובות למנהל החוזה עצמו. יש לו אפשרות להוסיף משתמש, לתת הרשאות למשתמש. הוא לא יכול לראות חוזים או מספרים סידורים, אין לו אפשרות להזמין מדיה או לבקש רישיון ביתי, ולא בקשות כגון מספר סידורי ישן. משתמש, יוזר, משתמש יכול ליהנות מהשירותים של החוזה, הם נקבעים על ידי המנהל החוזה או הרכז. אין ברשותו לראות מספרים סידורים או מספרי חוזה. אין באפשרותו להזמין מדיה או רישיון ביתי. יש לו אפשרות להוריד תוכנה למחשב רק אם ניתנה לו הרשאה. ממשק של אוטודסק אקאונט משתנה בין מנהל חוזה, רכז ומשתמש רגיל. אנחנו ניכנס עכשיו לאתר עצמו כמנהל החוזה בתור התחלה ונראה איך זה משתנה בין ההגדרות המשתמשים. בואו ניכנס לממשק כמנהלים. נוכל לראות שיש לנו פה אייקון של Manage. נוכל לראות מצד שמאל תפריט שהוא תפריט הרבה יותר גדול ומורחב מאשר היוזר, שגם אליו אנחנו תכף נגיע ותוכלו לראות. יש לנו כאן את היוזר עצמו שתכף נגיע אליו, אבל אם אתם תסתכלו בצד ימין, יש לנו את ה-More Actions שאנחנו מכירים אותו משבוע שעבר. תשימו לב, למנהל יש סוגי הועדות, אבל יש לו גם אפשרות לבקש מדיה, Home License וגם ורסיה קודמת. אם אנחנו נפתח את המגירה של תוכנה כלשהי, נוכל לראות שהמנהל יכול לראות את המספרים הסידורים, הוא יכול לראות את הפרודקי ואת הכמות של התוכנות שיש. הרכז, מה אנחנו יכולים לראות בממשק של הרכז? אנחנו עדיין נראה את האייקון של ה-Manage Users, שהוא דומה למנהל עצמו, הוא יכול לפתוח יוזרים ולתת להם הרשאות. בצד שמאל נוכל לראות את התפריט המורחב יותר כמו אצל המנהל. אנחנו ניגש לתוך ה-More Actions ונוכל לראות שפה יש לנו תפריט קצר, זאת אומרת יש אפשרות הורדה, אבל אין אפשרות של הזמנת מדיה, Home License וורסיה ישנה. אם נלחץ על המגירה, אנחנו נוכל לראות גם פה, יש פה את האינפורמציה של התוכנה, הוורסיה, אבל המספר הסידורי לא חשוף בפני הרכז. בואו נראה מה נותן לנו היוזר. היוזר יש לו הרשאות הכי מוגבלות. אם ניכנס לתוך האתר, נוכל לראות שהמקום איפה שהיה ה-Manage אין, זאת אומרת היוזר לא יכול ליצור יוזר. וגם התפריט הוא תפריט מקוצר. אם ניכנס לתוך ה-More Actions שאנחנו מכירים אותו, נוכל לראות שהוא מוגבל בדיוק כמו אצל הרכז, אפשרות הורדה, אבל אין אפשרות להזמין מדיה או לבקש רישיון ביתי. אם ניכנס לתוך ההגדרה של המגירה של התוכנה, נוכל לראות גם שם שיש לנו את האינפורמציה של התוכנה, אבל אנחנו לא יכולים לראות לא מספר סידורי ולא את החוזה.
והגענו להוספת רכז והסרת רכז. תהליך קצת ארוך ומסובך, תעקבו אחריי. האופציה ניתנת רק למנהל. ניכנס לתוך ה-Users, נלחץ על Manage Software Coordinator כאן למטה, ניכנס לאתר שהוא אתר Autodesk, נלחץ על הקונטרקט שלנו, אם יש לכם יותר מאחד, יהיו פה שתי שורות, תוכלו לראות כאן את הפרטים שלי, רוני ספיר, ואם כרגע אני רוצה להוסיף עוד רכז, אני אלחץ בצד ימין למטה, Edit. תשימו לב, כאן יש את הנתונים שלי, אני אלחץ על הלשונית של הפרודקט, ונעבור למעשה לכל התוכנות שיש לנו. אם אני רוצה שהרכז יהיה אחראי על מספר תוכנות, אני אסמן אותם ב-V, אם אני רוצה שהרכז יהיה אחראי על כל התוכנות, אני אסמן את כולם. לאחר שאני אסמן, אני אלחץ בצד ימין למעלה על אייקון Assign, וברגע שלחצתי אני אוכל לראות רשימה של כל התוכנות שסימנתי קודם. תשימו לב על כל התוכנות, פה אני מוגדרת כמנהל. אם אני רוצה להוסיף מנהל נוסף, אני אלחץ על הכפתור הקטן הזה שכאן בצד, ואלחץ על אייקון Add. ברגע שלחצתי, תצא לי שקופית שאני אכניס את כל הנתונים של הרכז שלי, את השם הפרטי שלו, first name, את השם המשפחה, last name, ואני ארשום גם את המייל. כמובן המייל דרוש על מנת שהוא יוכל להתחבר לאתר עצמו ולקבל מיילים מתוך. כמובן שהטלפון הוא לא הכרחי, אם אתם רוצים לרשום גם את הטלפון, אתם יכולים. בסוף התהליך אנחנו נלחץ על Add, וברגע שנלחץ אנחנו נוכל לראות שהממשק משתנה. ניתן איזה דקה להתעדכן, ותראו, במקום רוני ספיר יש איש רכז אחר. נלחץ על Apply. ונגדיר אותם את התוכנות לרכז. כמובן שהמנהל נשאר, אבל הרכז מתאסף, נלחץ על OK על מנת לאשר. שימו לב, הרכז יתאסף לרשימה. אם אנחנו רוצים להסיר אותו, אנחנו חייבים ללחוץ עליו על מנת שנגדיר כברת מרדל את אותו רכז שאנחנו רוצים להסיר. נלחץ על Remove, נראה, בגלל שעל הרכז היו מספרים סידורים, אנחנו נלחץ על ה-Remove from all, את כל המספרים הסידורים המוגדרים על אותו רכז, ונלחץ על OK לאישור. שימו לב, הרכז נעלם מהרשימה. אוקיי, עכשיו אנחנו נעבור ל... הוספת משתמש והסרת משתמש. התהליך גם קצת ארוך, אבל יש שם הקלות מסוימות בתוך האתר, אם רוצים להוסיף הרבה משתמשים. ניכנס לתוך האתר, כמובן אתר של המנהל, נלחץ על המנג', אם נרצה נוכל גם להגיע לאותו תפריט, דרך התפריט השמאלי, users, כרגע רק אני מוגדרת כמנהלת, אם אני רוצה להוסיף מישהו, אני אלחץ על Add, ארשום כאן את המייל של אותו יוזר, כמובן היוזר יקבל ממני מייל, לאשר שהוא רוצה להצטרף ולהיות היוזר שלי. נקליט פה את השם הפרטי, את ה-first name, את ה-last name, אם נרצה להוסיף עוד משתמש, נלחץ על האייקון Add Another User. אם אנחנו מספיק לנו אחד, אנחנו פשוט נלחץ על Save כאן למטה. לאחר ה-Save אנחנו נראה שנפתח לנו חלון, כרגע אני אסגור אותו, אנחנו נחזור אליו. כל משתמש שפותח חשבון למעשה מקבל 100 נקודות ענן, תשימו לב, יתאסף לנו כאן User. כרגע ההגדרות של הסרוויס הם באפס, אנחנו נחזור להגדיר את זה, תוכלו לראות איך זה משתנה. אותו יוזר מקבל מייל מאוטודסק, הוא כמובן חייב להיכנס אליו,
ברגע שהוא נכנס ללינק, הוא למעשה נרשם לחשבון של אוטודסק אקאונט, והמנהל רואה אותו. אם אנחנו רוצים להוסיף מספר משתמשים בבת אחת, יש לנו אופציה נוספת של עד להוסיף עד 50 יוזרים בבת אחת. הפעולה מתבצעת עד ידי קופי פייסט של כל המיילים בבת אחת. אנחנו נלחץ על סייב ומתאספים באופן אוטומטי 50 יוזרים. עוד פעם אנחנו מגיעים לאותו חלון, תכף אנחנו נוריד אותו על מנת שנוכל להמשיך, נחזור אליו. שימו לב, הרשימה פה מתעדכנת לאותם 50 שהוספנו, או פחות או יותר, כמה שיש לכם. אם נרצה להוריד יוזר, על ידי לחיצה על ה-X הקטן הזה כאן, לאשר רימוב, למעשה היוזר הוסר. עכשיו אנחנו נראה איך אנחנו מגדירים הרשאות לאותו משתמש. עוד פעם ניכנס לתוך ה-Users, נלחץ על אותו יוזר שאנחנו רוצים לתת לו הרשאות, תשימו לב 00, אין לו כרגע שום סרוויס או בנפט שמוגדרים לאותו יוזר, אנחנו נראה איך אנחנו מגדירים את זה. נלחץ על Edit, ניכנס לחלון שלפני זה ביטלנו אותו, אנחנו יכולים לראות שהחלון הזה מחולק לשלוש לשוניות All, Benefit וה-Product and Service. בואו נחזור בחזרה להגדרה של ה-All, כי ככה שם נוכל לראות את הכל ביחד ולהגדיר את זה. תשימו לב, הראשון זה ה-Benefits, שאנחנו יכולים להרשות לאותו יוזר להוריד את התוכנות, בלי אבי הזה הוא לא יוכל להוריד את התוכנה, עוד פעם רק להוריד, לא להזמין מדיה או דברים כאלה. Product ו-Extensions, זאת אומרת כל האפדייטים למיניהם, אנחנו נעבור על זה השבוע הבא, אבל אתם יכולים פה לאשר שאותו יוזר יוכל להשתמש גם בזה. בואו נרד עוד קצת למטה. אם יש לכם מספר תוכנות, אתם יכולים לתת לכל תוכנה את הסרוויס שהתוכנה נותנת. אם אני רוצה לתת לאותו יוזר עבור כל התוכנות, אני פשוט אסמן למעלה All, ואז הוא נותן את כל הסרוויס של אותם מוצרים. אם ניכנס לאחד המוצרים, סתם לדוגמה אוטוקאד הפופולרי ביותר, למשל האוטוקאד נותן לנו 4 סרוויסים. כרגע אני אבטל אותם, ותשימו לב ברגע שביטלתי, ה-V הראשי נעלם. סתם לדוגמה, אני אתן לאותו יוזר את הסרוויס, השירות הפופולרי ביותר של הרנדור, את הרנדרינג, ונוכל לבצע סייב, כדי שישמור את ההגדרות שאנחנו כרגע הוספנו לאותו יוזר. אותם הסרוויס, הבנפט והפרודקט מתאספים, תשימו לב פה בצהוב, יש לנו כרגע פרודקט אנד סרוויס 12 ובנפט 2, אם אנחנו רוצים לשנות, אדיט ונוכל להוסיף, אם זה להסיר את המשתמש נוכל להסיר אותו. על מנת להמחיש, אני רוצה להראות לכם את הממשק לפני הגדרת הרשאות, זה ממשק שהוא לפני שהגדרנו הרשאות, תשימו לב, אם אני הולכת לפרודקט, אין לי שום דבר, אם אני הולכת לסרוויס, יש לי את הסרוויס פרי, ואם אנחנו נלך לממשק אחרי הגדרת ההרשאות, נוכל לראות שאם אנחנו נכנסים לפרודקט, יש לנו פה מספר מוצרים, כולל המור אקשן, שהוא שימושי לנו מאוד, של הורדת התוכנה והכל, ואם אנחנו נלחץ וניכנס לתוך הסרוויס, אז יש לנו פה את הפרי וכמובן את כל מה שהוספנו לפני, את כל השירותים. מה עוד אני יכולה להראות לכם בתוך ההגדרות של ה-Users? בואו ניכנס לתוך ה-Users, תיכנסו לתוך החלון גלילה של ה-Actions, אנחנו יכולים לשמור את הקובץ לאקסל, קובץ של כל ה-Userים. אני יכולה להגדיר פה שאת הרשימה אני אראה לפי שם הפרטי או שם משפחה לפי ה-ABC, first name ו-last name,
ואני יכולה גם לקבל פילטר על ידי כך שאני יכולה ללחוץ על אותו benefit או על אותו service שאני רוצה למצוא מתוך הרשימה הארוכה. כך הוא יקל עלינו ונוכל למצוא את הדברים ביותר קלות. אוקיי, אז לסיכום, מה למדנו היום? למדנו מה זה מנהל חוזה, מה זה רכז ומה זה משתמש. למדנו איך ממשק הפורטל משתנה בין מנהל ובין רכז ומשתמש. אנחנו למדנו איך להוסיף משתמש ואיך להסיר משתמש. איך מוסיפים רכז ואיך מסירים רכז. ולבסוף, איך נותנים הרשאות למשתמש. אוקיי, זה מה שלמדנו היום. לינק לסרטון אוטודסק אקאונט חלק 2 ישלח אליכם עד סוף היום במייל. בנוסף, הקלטת של הוובינר נמצאת באתר הבית שלנו www.omnitech.coil/autodesk. בשבוע הבא, מה אנחנו הולכים ללמד אתכם בשבוע הבא? הורדת עדכוני תוכנה, שימוש בשירותי ענן, קבלת אינפורמציה על חוזה שברשותכם. ולבסוף, סיכום דברים. בקצרה, אני אזכיר את הנושאים הכי חשובים כדי שנוכל לראות את התמונה קצת יותר ברורה. אם יש לכם שאלות על אוטודסק אקאונט, תשלחו לי מייל, אני ארכז אותם ויענה על כל השאלות בוובינר האחרון. ובינתיים, תודה רבה ושיהיה לכם יום מקסים.